שלום לכולם, אני אייל ורמן, ואני שמח לארח את אורי וולף בשרשרת ספרות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. אורי הוא סופר צעיר שהוציא לאחרונה את ספר הביקורים שלו, שומר היערות. חוץ מזה, הוא גם סטודנט בקרוב ומשרת מילואים פעיל. אז אורי, ספר לנו קצת על עצמך וקצת על הספר, על מה הספר. סבבה, אז אני אורי וולף, אני בן 23, גר בנס ציונה. אה, בגדול הסיפור התחיל עוד בתקופת הקורונה שהייתי תלמיד תיכון, שבגלל התקופה, הסגר וזה, אז התחלתי להשתעמם והמצאתי לי בראש כל מיני דמויות וסיפורים, התחלתי להשתעשע עם זה. לא באמת התייחסתי לזה ברצינות עד כמה שנים אחרי שכבר הייתי בשירות הצבאי שלי. והיה יום אחד שהייתי משועמם בבסיס, ופשוט לקחתי פנקס קטן, גודל קטן כזה, ופשוט כתבתי את כל הפרק הראשון של הספר, ובאותו רגע משהו בי, כאילו היה קליק, וכזה וואו, יש פה משהו, יש לי את זה, וזה היה עוד לפני המלחמה. כמה חודשים אחרי זה פרצה המלחמה, 7 באוקטובר, ואני כבר הוקפצתי ביחד עם כולם, זה היה בערך חצי שנה לשחרור שלי. וקצת לפני שסיימתי את השירות הסדיר והתחלתי את המילואים, אמרתי אני אתן לעצמי אתגר, והתחלתי לכתוב את הספר מההתחלה, כאילו אמרתי אני אתן את האתגר ונכתוב אותו עד הסוף. ולקח לי בערך שנה פלוס כזה, ובסוף הגעתי לתוצאה, פחות רואים, הנה שומר היערות, וזה הספר שלי. ספר פנטזיה שמתרחש בעולם שלנו, הוא מספר על שבט של בני אדם מבודדים משאר האנושות, הם חיים על אי בודד באזור קרוב לדרום אמריקה, ויש להם יכולות קסם של שליטה בצמחים ודיבור בעלי חיים מאוד מחוברים לטבע. ויש דמות אחת, יש בן אדם אחד מהשבט שקוראים לו דיירון, שהוא יוצא למסע מחוץ לבית שלו כדי להוכיח את עצמו. וזה העיקר של העלילה, והשאר, מי שיסתקרן מוזמן לקרוא. אז אני באמת הסתקרנתי, ואני קראתי, ואני ממליץ בחום על הספר. מקורי, מיוחד. אתה בעצם עשית ספוילר שהוא מתרחש בעולם שלנו, אבל מה שאהבתי בספר זה שזה לא כל כך ברור. כי הנקודת מבט שממנה מתחילים את הסיפור היא של דיירון, בעולם פנטסטי, ואנחנו בעצם נחשפים לתרבות שהיא לא בדיוק, ספק אנושית, ספק לא, ספק על-טבעית, ספק לא. ובהדרגה אנחנו נחשפים בעצם לחיבור של זה לעולם האמיתי. עכשיו, אני קראתי ובאמת זה קצת הזכיר, היו דברים שהזכירו לי יצירות אחרות ורעיונות, והייתי רוצה לשאול אותך איזה יצירות השפיעו עליך, אם יש כאלה, מבחינת בניית עולם, מבחינת סגנון. השפיעו עליו במיוחד, בתור חובב הארי פוטר מושבע, הייתי חייב לקשר את זה איכשהו, אז זה בעיקר בעניין, כמו שאמרת, של עולם קסם שמסתתר בתוך העולם שלנו, אז מאוד אוהב את הקונספט הזה, והיה לי רצון שזה יהיה מאוד מוחשי אצלי בעולם שיצרתי. נוסף לזה, הסגנון כתיבה שמאוד השפיע עליי זה של ברנדון סנדרסון, שהוא יש לו את יקום הקוזמר שלו, של ספרי פנטזיה, שהתחלתי לקרוא לפני כמה שנים בתקופת התיכון והתחברתי מיד. אז זה מאוד השפיע עליי גם מבחינת סגנון הכתיבה שלי, מבחינת כל מיני דברים שקורים בתוך העלילה, מסרים שזה מאוד השפיעו. אז זה בעיקר שני העיקריים שלי. אז, אז נגעת במילה מסרים, אז באמת הייתי רוצה לשאול, איזה מסרים אתה רוצה להגיד באמצעות הספר? כי אני מניח שכמו כולנו, אם אנחנו מספרים משהו לעולם, יש לנו מה להגיד. אז מה היה חשוב לך להעביר לקוראים שלך? טוב, שומר היערות, אני מאמין שמעבר לזה שזה ספר פנטזיה, זה סיפור לחיים. הוא מספר על גבורה אישית ועל איך אפשר לקום מכישלון גם כשאף אחד לא מאמין בך יותר. העניין הוא של הדמות הראשית שלי, שהוא בעצם חווה טלטלה, חווה משהו שמשפיע על המשך חייו, והוא מפסיק להאמין בעצמו. אנשים אחרים מפסיקים להאמין בעצמו, וכך הוא מפסיק להאמין. הוא לא חושב שהוא מסוגל. הוא מנסה לבנות את עצמו מחדש, להוכיח את עצמו מחדש לכולם, ובעיקר לעצמו, שהוא ראוי להיות גיבור. שהוא ראוי
להיות חלק מהשבט, שיתייחסו אליו כמו שהתייחסו אליו בעבר. כולם עושים טעויות, כולנו, אבל כולם גם לומדים מהם. זה הדבר העיקרי שרציתי להעביר. זה באמת מסר מאוד חשוב. אה, זה מסר שמגיע מחוויות אישיות. אני יודע שאתה לוחם במילואים וגם בסדיר. האם יש חוויות מהמלחמה שהשפיעו עליך, שגרמו לך, שנכנסו לתוך הדמות של דיירון? כן, היו הרבה דברים שהשפיעו. אני, בקצרה, בשירות הצבאי שלי, אני יצאתי לקורס מפקדים לתפקיד מסוים. סיימתי את הקורס ועשו לי טלטלה, זה שינו לי את המקצוע שהייתי מיועד אליו, ואז שינו לי גדוד. הרבה שינויים בהפרש זמן ממש קצר.